עד הקיר. עד הקיר. כאמור, ראש הממשלה, צוות פרקליטה, והתייעצות אחרונה לפני שהדיון הזה מתחיל, דיון שבעצם מחולק לשני חלקים. הדיון הראשון, כאמור, הוא דיון במענה לכתב האישום, ואחר כך דיון נוסף בסעיפים מתוך כתב האישום, בקשות שונות של הסנגורים של הנאשמים. אנחנו רואים עכשיו הסתודדות אחרונה, אנחנו כל הזמן מנסים ככה לשמוע מה הדברים שנאמרים שם. מדובר באולם ששופץ במיוחד עבור הדיון הזה בשל מגבלות הקורונה, וצריך להגיד, ראינו מוקדם יותר את הסרטון של ראש הממשלה שפונה לתומכה וגם לחברי הכנסת של הליכוד, ואנחנו רואים באמת שכרגע גם חברי כנסת וגם תומכי ראש הממשלה נענו לפנייה הזאת שלו. עוד מעט הצטרפו אלינו גם עטילה שומפלבי ודוקטור מתן גוטמן, פרשננו המשפטי, שילוו את הדיון הזה משם, מבית המשפט. עטילה, שבים אליך. כן, אלכסנדר, בוקר טוב לך מבית המשפט. סוף סוף הצלחנו לחדור את מערך ההבטחה כאן, דוקטור מתן גוטמן מהנוכי. אבל עברנו, הצלחנו, אנחנו כאן, ויש לנו באמת שעה ארוכה כאן לקראת הדיון שהולך להתקיים. מסביבנו הפגנות מכל עבר, מכל מיני סוגים, גם בעד וגם נגד. וראש הממשלה הגיע לכאן מעולה בהבטחה כבדה לתוך בית המשפט, נכנס, ואנחנו נחפש ונחכה לתמונה שלו נכנס לאולם בית המשפט. אנחנו נראה אותו בעצם יושב שוב על ספסל הנאשמים. כן, כמובן, זה כמו הפעם הקודמת, כנראה שהוא יעמוד כמו פעם קודמת, הוא לא ירצה שיראו אותו ממש יושב. גם איך שרבנוי האולם הזה, הייתי שם גם לא מזמן בתיק אחר, זה אין ממש ספסל נאשמים כמו שאנחנו מכירים בצד, אלא פשוט זה כיסא ו... כן, הנה, אנחנו רואים אותו עכשיו בשידור על מוניטור פה בצד, עומד בעצם עם סנגוריו והוא מדבר. אתה יודע, זאת התמונה שאנחנו נקבל ככל הנראה, לא נראה אותו יושב שם כמנהג, אתה יודע, הנשפטים. הנשפטים, לא, לא, כנראה שלא נראה, וזו התמונה שזה, אבל עצם החשיבות שכמובן המשפט מתנהל, והנאשמים צריכים להתייצב, ובטח לתהליך הזה, הטילה, מה שנקרא התשובה לאישום, זה שלב מאוד מאוד קריטי בהליך הפלילי. אם השלב הראשון מיועד בעצם שבית המשפט אומר, אתה יודע שיש נגדך כתב אישום, אתה מבין שיש כתב אישום, זה מה שהיה בפעם הקודם. באמת, עכשיו בעצם הוא צריך להגיד האם הוא כופר או מודה. עכשיו כמובן שאנחנו נמצאים פה במצב שהוא כופר בהאשמות, הוא לא מסכים, ואז בעצם מה שמתחיל זה פרשת התביעה. כי נטל ההוכחה במשפט הפלילי הוא על המדינה. תגיד, למה כל כך, או למה מתעקש נתניהו לדחות את השלבים הבאים שבאים מיד אחרי המפגש הזה כאן? תראה, כמובן אני לא הפרשן פוליטי, וזה המומחיות שלך. כפי שנראה, יש איזה שהוא עכשיו בימים האחרונים מצד הליכוד, ככה שיח שלם, שהתחיל אותו יו"ר הכנסת, ולמעשה כל אנשי הליכוד, שבוא נדחה את שלב ההוכחות, כי בוא נבין מה הולך לקרות. למעשה, מתחילים בפרשת 4000, לפי כל עוד זה לא שונה, ובעצם מיד אחרי השלב הזה, כעיקרון, תוך שבוע, שבועיים, יתחיל בעצם בית המשפט בפרשת התביעה, יעלו עדי התביעה, העד הראשון זה אילן ישועה. מה ההבדל הגדול, עטילה, וזה השינוי המשמעותי? עד היום שמענו תמלילים, הקלטות, תמלילים, כל מיני... כל מה ששמענו, צריך להבין, עטילה, לא שווה כלום בבית המשפט. השופטים לא ראו כלום, אנחנו בעולם של משפט, הם לא ראו כלום, עיניהם חסומות. הם עדיין לא ראו דבר, הם רואים רק את העד שיושב בבית המשפט. וצריך להזכיר רגע, אילן ישועה בתיק 4000, הוא עד מרכזי, הוא בעצם העד שפיצץ את הסיפור הזה, הביא את ההקלטות של הבעלים של בזק, שבעצם הוכיחו. בדיוק. לפחות ברמה הציבורית או המשפטית, אם תרצה לפרקליטות שיש על מה לבסס תיק. בהחלט, אילן ישועה גם הביא להם הקלטות, הוא עד מאוד מרכזי, ובעצם אנחנו נשמע אותו און רקורד, כמובן לא נוכל להיות, אבל הכל יפורסם, זה לא נראה את זה בחבל שלא משדרים את המשפט, אבל זה סיפור אחר, אבל אנחנו, העיתונאים שיסקרו את זה, וממש נשמע אותו אומר מה בדיוק היה, מה הוא אמר, וזה מה שקובע, מה שנאמר בבית המשפט, צריך להבין, זה מה שקובע, מה שהיה עד עכשיו, בגדול נמחק, אלא אם כן אנחנו מגיעים למה שנקרא עד עוין, או עד שלא רוצה לדבר, לא ניכנס לזה עכשיו לעומק. דוקטור מתן גוטמן, אנחנו שומעים פה את הקולות של ההפגנות, כמובן, יש פה שלט ענק של קריים מיניסטר וכדומה. ההפגנות האלה, המאומות האלה שמתרחשות בחוץ, המשחק הפוליטי, המשחק הציבורי, עד כמה זה משפיע על השופטים באולם בית המשפט? תשמע, השופטים, בניגוד לשיטות אחרות, שיש חבר מושבעים, מכל המחקרים האמפירי, יודעים שחבר מושבעים זה דבר שהוא מאוד מאוד מושפע מהציבור, מרחשי הלב. שופטים מקצועיים לא אמורים להיות מושפעים.
וכמובן שיש את האווירה הציבורית, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור, מדובר פה בשלושה שופטים עם עשרות שנים של ניסיון, עם רקע, וההבדל הגדול בין בית משפט לבין הזירה הפוליטית, שאתה מכיר מאוד טוב, בבית משפט ההבדל הגדול, וזה בכל המחקרים, הרי מה ההבדל? בית משפט צריך לנמק את ההחלטה שלו. ולא רק שהוא צריך לנמק, הוא יודע שהוא יכול גם לעמוד בביקורת של בית משפט גבוה יותר. ולכן כל החלטה שתהיה פה בסופו של דבר תהיה מסודרת, תהיה מנומקת. אי אפשר ככה כי אני מרגיש. זה צריך להיות מבוסס בהלכה הפסוקה, וזה החשיבות של בית משפט. כלומר, במשפט פלילי קשה מאוד להגיד שאתה מושפע מהפגנות, כאשר הראיות לא חזקות, גם המשפט לא יכול בעצם להביא לא הרשעה ולא נעליים. אני הייתי, בעברי הייתי עוזר של שופט, שטיפלנו בהרבה בתיקים פליליים של כבוד השופט ג'וברן, בהרכבים פליליים בעליון. בסופו של יום, אפשר יש הרגשות, אבל כשאתה יושב לכתוב את פסק הדין, יש ראיות. זה מה שקובע. יש ראיות. אוקיי, דוקטור גוטמן, עוד מעט נמשיך כאן את הדיון. תודה, תודה, תילה, ואנחנו כל הזמן רואים תמונות בשידור.